סום סום ייפתח, סום סום ייסגר, ואני שוב לא יהיה אני יותר. שלום וברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, פודקאסט ונהנים, פרק 4 ומרגש, אני סטיבל. פרק 4? אתה רוצה להגיד איך קוראים לך שאתה רוצה לבלבל במוח? אני בנג'מין. יפה, וזה פודקאסט ונהנים, ויש לנו היום אורח מיוחד. אתה יודע מי זה האורח הזה? מי זה האורח? יש הרבה פעמים שאני אומר בפרקים, עדי, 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 ואנשים אומרים לי, מי זה עדי? אז הנה עדי, גבירותיי ורבותיי! איפה אתם? שלום שבת, שבת שלום. שבת שלום. כיף להיות פה, כיף ללכת מפה. עוד מעט, עוד מעט, אל תדע. אתה יודע, קודם כל שלום לכולם, פרק ראשון שאנחנו מצלמים. מרגש. אולפני פיגי. מרגש. אולפני פיגי. מההצלחה הענקית שלנו. שירים המאדרים. מההצלחה הענקית שלנו, אולפני פיגי, או מחסני פיגי, תלוי מי שואל, אם מס הכנסה שואל, זה מחסנים. אם אתם מתקשרים, זה אולפנים. זה אני. הם ראו את ההצלחה הענקית ואת עמוד פייסבוק שנחסם, נפתח, עכשיו הוא כבר נפתח, או עכשיו הוא פתוח. והם אמרו, יאללה, בוא נצלם, עדי, איש מרגש, וזה, אז אנחנו מצלמים. שלום, ברוך הבא. תודה רבה, כיף להיות פה. אתה רוצה להגיד משהו לפני שמתחילים? תגיד לי משהו. האמת שמה שאני רוצה ככה להתחיל איתו מעניין אותי, זה את ההיכרות שלכם. איך אתם שניכם הכרתם? אתה יודע שלא מתחילים לפני החסות, לא, סליחה. נכון, נכון. יש פה, אתה מתחיל להפר כללים. בוא נגיד רגע משהו, אני באתי, לפני שהתחלנו, אני דיברתי עם הסוכן שלי, לפני שבאתי לפה, אמרתי לו, שמע, זמן זה כסף, וכסף זה גם זמן. אמרתי לו, איך אנחנו נגיע לפה, זה הרבה זמן בזבז פה, בטח עם האנשים האלה. איך אני אגיע לפה, צריך ששלמו לי את הסכומים הנכונים. כי זה גם, בכל זאת, השקעה מנטלית, פיזית, שקשה מאוד לשפץ את הנזקים אחרי זה. איך ישלמו את זה? אז החסות, בבקשה. בבקשה. אז תודה רבה על ההקדמה המוזרה. תודה רבה, באתי אליה, איזה שעתיים בבוקר היום. שאלתי את הרב מה להגיד, הוא אמר לי זה. דרך אגב, רציתי להגיד למי שצופה בנו, מי ששומע אותנו, שמוזמן לצפות, זה כנראה ביוטיוב. יש פה מיקרופון אחד, כי אולפני פיגי פרגנו בצילום, והורידו מיקרופון. זה, אתה יודע, זה... ימין קשים, ימין קשים. או, אי אפשר הכל ביחד. אם לא היה צילום, אז היה 3 מיקרופונים. טוב, אז היום החסות שלנו, החסות הבלעדית, אחרי שחתמנו איתם בלעדיות, אנחנו ממשיכים לייצג אותם. והיום אנחנו פאמפרס. פאמפרס. בבאמפרס. אני רוצה להגיד שכנס בבית. מההתחלה, חסויות לא מתארים. אוקיי, סליחה. אני חייב להגיד שעם כל מאות הצופים שלנו, באמת עדי הוא אחד... עוד אלפים. אלפים. הוא צופה אדוק בפודקאסט. וואו, וואו. וכיף לדעת, אחי, שיש אנשים שבאמת מאמינים בפודקאסט. אתה לא אומר איזה ריגוש, קעקוע חינם עשיתי. קעקוע חינם. קעקוע חינם, באושר רב קניתי, וואלה, לא עבד. שמתי מים, הוא נפל פשוט. נותני חסות שלנו היום הם פאמפרס. פאמפרס. With a bumper. רגש אותי. מזכירים לכם לרשום את קוד ההנחה שלנו היום, והיום זה גם כולל אותך, שזה SBA, שזה סטיב בנג'מין, הבאתם את הגנוב הרואים, הקוקו. חבר'ה, התשדרגתי בחיים, זאת עושה משהו. ותקבלו הנחה על המגבון הראשון! והיום משלוח חינם מ-200,000 ש"ח בלבד, בעל הבית השתגע! המבצע מוגבל עד שעה מהרגע שהקלטנו את זה, אז תכלס נגמר המבצע, כי זה כבר אתם לא תספיקו. אנחנו פה כבר 4 שעות. אתה יכול להספיק. 4 שעות, תביא את העיתון שאני אראה את התאריך, 4 שעות אנחנו פה כבר, אפשר להתחיל. שלום וברכה, מה שלומך? וואלה, ברוך השם, תענו, כיף להיות פה. ברוך הבא לאולפני פיגי. באמת מרגש מאוד, שדע לך, אני באמת מעריץ הדוק של הפודקאסט. כל 3 פרקים שמעתי, ראיתי וקראתי. יפה. ואני יכול להגיד לך את האמת, שזה מאוד מרגש להיות כאן. נראה לי שהגעתי לשיא שלי כרגע, אני שוקל מאיפה להמשיך מפה. אנחנו גם חושבים שהגעת לשיא. היה לך שאלה, תתחיל, בבקשה. בכבוד, בכבוד. רגע, אני רוצה שככה תציג את עצמך. מה אתה עושה? מה אתה עושה ברעסה? אני מנחה את הפודקאסט, אתה לא יודע להנחות. האמת יודע. אמת. הוא צודק. יאללה, ספר על עצמך לפני שאנחנו מתחילים. אוקיי, טוב, אני עדי, בן 25 לאחרונה. ברוך השם. מזל טוב. תודה רבה, תודה רבה. זה המתנת יום הולדת שקנו לי, כמו שאתם מבינים, זה החברים שלי. אבל בסדר. אני בן 25, שחקן כדורגל, כביכול. למה כביכול? פרגן לעצמך. כביכול, אנחנו, אתה יודע. שחקן כדורגל, איזה עמדה? אני שוער בעיקרון, שוער ופוינט גארד. איזה קבוצה? אני גר בתל אביב, אני צריך בהפועל כפר שלם. ברוך השם, קבוצה טובה, רוצים לעלות ליגה, מרגש מאוד. או, אז מי שרואה, סבתא, אם יש לך ולא יודע, נכדות של חברות. תזכים מקום המועדון שם. סבתא פסי הגדית. וברוך השם, אני מנסה לשמור תורה ומצוות, לשמור שבת,
לשמור דברים בשולחן עבודה, באמת, עשתה מקסימום בשביל לשמור דברים, אני שומר יחסית טוב, וזהו, אני כאן, אני חבר שלכם איכשהו, אני לא יודע מה קרה. בטעות. התפלטתי חזק. תכף נגיע לזה. הייתי בטוח שאני אשמור שבת, זה יציל אותי מהדברים האלה, אבל אתה יודע, זה רצון השם. דרכי השם נסתרות, דרכי השם נסתרות, באמת. תכף נגיע גם לאיך הכרנו. וזהו, מרגש מאוד, באמת כיף להיות כאן. באמת מרגש, מי שאני אספר שאני ואתה חברים כבר הרבה שנים, שאני מספר איך, למה ואיפה טעינו שנינו. כמה הזדקנתי בגלל זה. ואז אתה הכרת את החמוד הזה. וכי מי ששמע את פרק 3 יודע איך אני והוא הכרנו, אז זה גם... לחזור אחורה, לחזור לראות. כן, גם היינו חבורה, זמנים שהיינו חבורה. אנחנו עדיין חברים, אנחנו עדיין חברים טובים. חברים טובים, כולם. מכרים, אז פה קצת שם. פה ושם. אז איפה התחלנו, אתה שואל? איפה התחלנו? אני אספר או אתה אספר? אתה מנחש, מה, אני אחזק אותך מהצד. אני הייתי נער תמים וחמוד. כל הכבוד, כל הכבוד. אתה תעשה לי חיזוקים, הבנתי. אני הייתי נער תמים וחמוד. סתם, איזה כיתה י' ב'? כיתה י' ב'. יוסוף י' א', כן. יוסוף י' א', אני הלכתי לעבוד בדומינוס. וידעתי מי אתה עוד לפני, כי הייתי רואה אותך בבית ספר. כן. אבל לא היינו חברים. לא. ואז שנינו באנו לעבוד בדומינוס ברמת אביב, בשכונה. נכון. לפני זה היה טפטופים, היינו עם חד השנים בהפסקות וזה. כן, מדי פעם. שם אחד הרגיש את הפרפרים, פחות או. כן, בדיוק, ממש. ואז הגענו דומינוס, לאט לאט התחלנו להתחבר, היינו היהודים היחידים שם בערך. אמת, פחות או יותר. זה היה לא קל, לא קל. הרוב, היה רוב. היה רוב, אחלה חבר'ה. אחלה חבר'ה. כן, לא, אנשים טובים היה שם, כן. אבל כן, והתחברנו, היה לנו עוד חבר שקראו לו דור, קוראים לו דור, שאוט-אוט. שאוט-אוט לדור האמתני. יופי. זה לא יחתך לציבור. היינו צריכים לחתוך, כי עדי חשף אותו. סוכן מוסד, זה... ונהיינו חבורה, ונהיינו חברים טובים, ולא יודע, ומשם המשכנו, לא יודע, זה פשוט קשה לי להסביר מה זה חברות, כאילו. כן, זה היה מרגש. חברות, טובה. כן, נדבקנו אחד לשני. כן. התחלנו להכיר, היינו לשנות דברים משותפים ביחד, אם זה מוזיקה, ספורט, כדורגל, הומור, ועברנו הרבה חוויות תוך כדי, וכל חוויה, מחזקת, עוד צחוקים, עוד חגים ביחד, פתאום עשינו... הסתובבנו, יצאנו ביחד, אחרי זה כל מיני חופשות באילת, כמות כאלה, כן, אחרי זה כבר ברצלונה, מדריד, גם לזה נגיע. ואחרי זה דרך סתיו הגעתי בן החמוד, שבאמת זכות גדולה, כמו שאתם רואים. באמת. ופה באולפנים של פיגי, באמת זכות גדולה גם להיות פה, אם לא אמרתי את זה לפני. וגם היינו חברים, אותו דבר, טעם משותף, אוהבים מוזיקה, אוהבים דברים, אוהבים מצחוק. ואיכשהו הגענו לכאן, נקודה הזאת, הרבה חשבון נפש. כן, זה באמת שזה 7-8 שנים כבר. 8 שנים, לא? 2015, כן. מטורף, בוא נה. באמת מרגש. ממש, המון זמן, מרגש מאוד. בעזרה שבעשר שנים נעשה אירוע, תגיעו בזיגי. איזה אירוע, באולפני פיגי, במלון פיגי. עד אז כבר אין לנו מלון. מסעדת פיגי. מסעדת פיגי, ששם מרגישים אחר. כל הכסף באולפני פיגי, כל הכסף שאנחנו רבלים מהפודקאסטים, אתה משקיע אותו בכל מיני, הולך למועדוני חשפנות. אמרתי לך, תקנה אולם אירועים, אחי. אנחנו צריכים לעשות כסף, אין פה כסף במדינה הזאת, אחי. ממה אנחנו נעשה כסף? אם לא חסויות. נכון. אתה מביא חסויות ואז בזבז הכל, על חסות. אם אתה מזכיר חסות מה זה, אחת בא לי, יאללה. מרגש אותי. באתי חם היום. מי החסות שלנו בכלל, אין לי מושג. באתי חם היום. מי החסות שלנו? אמרתי לבן לפני הפרק, אתם צריכים להבין משהו, בן, זה החלוקה מתחלקת ככה, אני הולך משיג חסויות, בן דבר עם כל הבנות שלוחות לנו הודעות בפייסבוק. כל אחד והתפקיד שלו בעולם. אז אני הולך, בסדר, קבל את זה. אז אני הלכתי להשיג לנו חסות היום, ואמרתי לו, זה בנק. אני השגתי לנו בנק. וואו. חשוב. בוכתות, אחי. חשוב, שמע, הריבית גבוהה, שאתה יודע לך, זה חשוב מאוד. השגתי לנו בנק, אז נותני החסות שלנו היום הם בנק תפחות על השכם. היידה! כי ברגע שתפתח אצלנו חשבון, תרגיש כואב בכל הגוף. בנק תפחות על הפופיק נותן לכם את כל מה שבנק רוצה. בנק תפחות על הפופיק נותן לכם את כל מה שבנק רוצה לתת. כלום. ובאמת, שאם כבר כלום, אז רק בתפחות על הבטן. מצטרפים חדשים, מקבלים חצי שעה ללא עמלות עובר וקם. חצי שעה! מטורף. גדול. בתפחות על השכם, הלקוח לא חשוב בכלל, אבל בפרסמות הוא כן. היידה. אז יאללה, אם כבר לא שמים על לפיכם, לפחות שזה יהיה בבנק תפחות על הכסף. השכם. מה, זה בעל מעניין, מעניין. תפחות על הכסף. חצי שנה? תופחים לכם על הכסף. חצי שעה, לא חצי שנה. אה, חצי שעה? זה מה יהיה, זה טוב. די, לא מאמין. תודה לבנק תפחות על השכם. תודה רבה, בנק נהדר. שנתנו לנו את החסות. אני רוצה ש... שנספר קצת סיפורים. אני חושב... זה מרגש. שאם אנחנו כבר פותחים חזק, אז זה סיפורים מאילת. או, איזה אילת.
איזה, אה, נכון, היה כמה. איזה אילת. נכון. התחיל עם אילת הראשון, לא? אני לא זוכר סיפור עם אילת הראשון, אני זוכר רק מהאחרון. זה היה סוף בית ספר, סוף 2016. כן. אחרי שנה של חברות, בדיוק חגגנו שם, זה אירוע מרגש. לא. אני והוא ישנו בחדר אחד, ראינו כל היום אלישה, איך קוראים לסדרות? אלישה? אלישה, וואי, אשכרה. עם יובל סמו, אחת הסדרות טובות שראיתי בהיסטוריה. מה זה אלישה? סדרת ילדים כזאת? סדרת ילדים עם הומור הכי מצחיק בארץ, באמת, גאוני. יובל סמו. יובל סמו, אחד הטובים. תקשיב, שאוטו לו פאה, שאוטו יובל סמו, הוא לא טייס, רק בנאור ציון בסדרה שלו, בחברים של נאור שם הוא טייס. כן. אבל יש לו שיער שם, שמו לו פאה, נראה לקחו ממני קצת, בדיוק אותו דבר עם שיער פזור. כן. אז סדרה גדולה, זה סיפור אחד. אז נסענו אני, אמא שלי, אבא שלי, ואחותי הקטנה. אז זה הנסיעה הראשונה שנסענו, ושם זה הנסיעה האגדית עם המלצת בריאות של אמא שלי, אם אתה רוצה לספר את המוזמן. אפשר, וואי, זה מצחיק. אתה רוצה לספר או אני אספר? אנחנו יושבים, אנחנו ישבנו, זה היה מלון, שיש את הנייקי ואת הארומה, נכון? מג'יק פלאס. יכול להיות, לא זוכר קוראים לו. מג'יק פלאס, כן. הכל כלול בורגרד עם כיסאו בתוך המים, לא יודע מה קרה שם. כן, זה היה הכל כלול? כן, יש הכיסאו בתוך הבריכה, אתה יושב, וזה כאילו בר, ויש שם בורגרד. זה דופק פליצר, זה היה, אחי. ואתה לא מכיר את הסיפור הזה, אנחנו יושבים בארומה. סגור גם, לא יודע מה זה. לא, ישבנו בארומה, אני, הוא, אימא שלו ואחותו. למה נסענו במשפחה? כי אימא שלו היה לה הנחות. ידע במשטרה. אם אתם מחפשים עורכת דין, אביטל תבש. אמת, לתעבורה, חבר'ה. מי שמחפש, מי שנוסע אפור. כל מי שנשלל. זה חסות בחינם. כל מי שנשלל. כל מי שנשלל, כל מי שרץ אפור באופניים, נוסע על חמורים אחרי שבע בערב, זה הזמן. עד שבע, אחרי זה כבר זה בעייתי, זה כבר נגד החוק. כן, זה באזורים, בשטחים מסוימים. בשטח זי ובי, כן. כן, זי ובי. בחסות. ביגי. ואנחנו יושבים בארומה, ולא יודע, סתם דיברנו, ופתאום היא דופקת לי משום מקום. משום מקום. גדול. אתה יודע, איך היא אמרה את זה? לא, אני לא זוכר. אתה חייב להגיד את זה. שמע, סתיו. אני חושבת שדרך לעשות קצת ספורט. ככה. ועכשיו סתם, זאת בא, כאילו הוא רצה לעזות והכל. כן, הייתי יותר מלא. עכשיו אני מסתכל עליה, ואני לא יודע מה להגיד. בכל כיבוד דווהם, מצד אחד, מצד שני גם, הלשון שלי נעלמה פתאום, לא דפה את הרכב. אני יושב ככה, אתה חושב שאני ככה, והיא פתאום משום מקום. אתה יודע, לא יזיק לך קצת ספורט. אהוב ואחותו, אהוב ואחותו באותו רגע. אנחנו משתתקים. הוא צורק את זה. אני מאוד מתי לצחוק. תודה רבה. זה היה מצחיק. כן, כי... זה היה משום מקום. כי אמרה... אני אגיד לה, נעלבתי, לא נעלבתי. כן, בצורה כיפת כביכול, עשה להגיד על זה יפה, אבל... לא, לא נעלבתי. כן, ברוך השם. כאילו, בכיתי קצת אחרי זה בשירותים. לא, אני אגיד לך מה, הוא אחרי זה פשוט רץ לאילת חזרה ברגל, הוא אמר, אני כבר אעשה את זה ככה. חזרתי ברגל מהאילת. חזר ברגל, חזר בתשובה, 15 קילו פחות. רק מהריצה הזאת. תבין, זה היה מרגש מאוד. חזרתי בתשובה, מה התשובה? לא ללכת מאילת את הלבים ברגע. בדיוק, לא לשבת בארומה יותר עם המשפחה שלי. זה אילת הראשון. אני רוצה שנעבור לשלישי. מה אילת השלישי? אילת השמיני, לא זוכר זה. אוקיי, אומר אדם והכל כלול. של כלל. לא, זה השני. זה החצי... לא, לא, לא. אני רוצה שאנחנו נגיע לסלינה. בואו ניקח נקודה, נגיע לסלינה. השם ירחם, אוקיי. בעוונותיי... הלכו לסלינה, מי שמכיר מועדון... מי לא מכיר, מי שלא מכיר, שייבדק. כנראה מי ששומע אותנו, זה נמנה 12. הבעלים של הסלינה שומע אותנו עכשיו, בגלל זה אני לא. אז יש שם מועדון באלעד, ליד תחנת דלק, אם לא טועה. אז הלכנו לשם, עכשיו מה הקטע? בבוקר באותו יום, זה היה שהיינו בבננה. עשינו את הבננה. אתה מספר על הבננה. אבל לא, יש כל הקטע שיש את השפשפת. אוקיי, אז מתחיל מהבננה. מתחיל עם הבננה בבוקר, שישי בבוקר, אני ועמיתי פה. היי. טוב, הולכים לעשות בננה. הבעל שלה... אתה יודע מה זה? כן, כן, זה... הבננות עושים במים, עם האבובים וזה. כן, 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 מה זה צריך להחזיק. בדיוק. בננה ואבובים הוא צריך לעשות, והבעלים שם זה אבא של טי בריבו, שמכיר חלוץ נבחרת ישראל, שאוט אאוט לטי, שאוט אאוט לבננה ולאבא שלו. אז טוב, הולכים לשם, עשינו בננה, אמרנו לכם לעשות אבובים. מתחילים את הבננה, עולים אני, סתיו, ועוד אבא ושתי אחים קטנים, כאילו בן ובת. זה היו איזה שלושה ילדים, משהו כזה. אחד קטן גם, נכון. היו איזה שלושה ילדים, וזה אימא ואבא ואני ועדי. כבר התחלה טובה. לוקחים אותך לבננה, ואז באמצע היום אומרים לך לעלות. כן. עכשיו, את הילדים, זה כזה, זה שתי רצועות, ובאמצע יש שקע כזה שאפשר לשבת בו. אז אומר לילדים, שבו שם. ואותי ואת עדי הוא שם בשורה הראשונה, יושבים כל אחד על פלח אחר של הבננה. מחזיקים ברצועה, והילדים בסטלבט יושבים בפנים. והוא מתחיל, סבבה. ופתאום הוא מתחיל חזק, באם, משיכות, צדדים. עכשיו אני, על האגו שלי אני לא נופל. לא נופל. בטח לא בילדים מהתחלה. אחי, ככה. מה, רגע, נו.
עכשיו תקשיב, התחיל להעיף אותנו, אני אומר לך, בחיים שלי החזקתי כל כך חזק. רגע, והם כבר בתוך המים הילדים. הילדים יושבים מסתלבטים עלינו! עלינו! אני חוטפים את כל המים של ים סוף, אחי. הם יושבים, הם יושבים בפנים, איזה כיף, איזה שמש, וואו! ואני ועדי. איך זה קורה, איך זה קורה שהם בפנים ואתם מחזיקים כאילו... כי הרי יש לך שתי צדדים, יש את הבננה, אוקיי. הוא נהיה כמו בננה, יש לך שתי שורות, ובאמצע שקע. כי בשקע שיש לו תחתית, זה לא רק שורה אחת, זה שתי שורות. שתי שורות, אז הוא בשורה אחת ואני בשורה אחת, הבנת? כן. ואז הם באמצע, כאילו. מלא מקומות ישיבה. והמקומות ישיבה הרבה יותר קל להחזיק, כאילו. כשאתה מחזיק את זה יותר קשה, באמצע כאילו יש לך פחות תזוזה. כן. אתה כאילו באמצע, בצדדים זה כאילו מתהפך מצד לצד. בצדדים אתה יושב על עיגול, על חצי עיגול, עם ידית. ידיד שלא מחזיקה אותה. לצדדים. בשקע, אתה חושב שאתה יושב, אני יושב על צד, שם יושב בצד, אתה יושב פה בשקע. זה יציב, זה לא טוב. יושבים לך שם, בסבבה, מבסוטים. מסתלבטים. ואני, והוא חוטפים מים. חוטפים מים, ואני, עכשיו הוא חזק. אני, פרופיל 45, כולי חוטף את המים לפנים, זה בולע המים. סלט קיסר על העיניים. אף מצד לצד, אומר, ימות העולם, אני לא נופל. אני לא נופל. לא נופל. ובלגן וזה, וזה השתלבטו עלינו. בסוף ירדנו, אני ככה. הוא עושה לי, אתה רוצה אבובים? הוא עושה לי, אתה רוצה אבובים? אחרי שאנחנו עורדים, אני מסתכל עליו. לא. הוא עושה לי, לא, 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 לא. וכל הזה אנחנו נוסעים, והילדים צועקים, אני צועק איתם, שניסה את זה, וראיתה, והוא, אני רואה אותו ככה, אחי, עם הידיים ככה. לא צריכתי לאשר אותם. יחזיק חזק, יחזיק חזק. גם אני. לא צריכתי לאשר את הידיים. עכשיו, מה הקטע? אני הייתי בגד ים, שהיה לו בת כזה מוזם, לא טוב כנראה. עכשיו בגד ים, אני לא קניתי בגד ים 2004 בערך. כמה כבר? כמה לך בריכה? כמה לך בריכה? בגד ים, אני אומר לך, זה דגל אמריקה, בגד ים זה הפך לדגל פיליפין, לא יודע איזה דגל זה. צ'יינאטאון! אני אומר, ניהו! אני אומר לך, זה נהיה פתאום דגל, זה, דגל אחר. עכשיו אני יושב, אז זה לא הקטן עליו, כאילו זה, הבת כבר, אתה יודע, לא מספיק זה. אז בגלל שזה נרטב, זה ישב לי על היריחיים, בגלל שזה נרטב וישב על היריחיים, אז זה נרטב ונצמד לי לרגל. זה היה כמו סכין. אתה חושב כל מה שזה, זה חותך לי את הזה. יצאנו משם, תקשיב טוב, לא היה שפשפות כאלה בחיים, שאני הולך ככה, הולך, תקשיב, אז היה, הראיתי לו, כאילו אני לא יודע מה, כאילו אני גדמות משעבה, שעכשיו יצא מהמוזיאון, הולך ככה, שיא החום, אני מזיע תפתפות, ואני לא יכול ללכת, לא יכול ללכת רגיל, נסה, לא יכול, אני נסה כאילו בפוזל, הולך, לא יכול ללכת. אני הולך מינוס 5 קמ"ש, אני הולך להגיד. הולך ככה, הוא הידיים שלו מפורקות, אני הרגליים שלי מפורקות, הולכים ככה. טוב, אז קנינו טל, היה קיוס, זוכר קיוס כלל הזה, קנינו טל. טוב, מגיע הערב וזה, אז הולכים לסלינה, כמו שתכננו. אז פה מתחבר למה שדיברנו מקודם. טוב, מגיעים לסלינה, עכשיו אני שפשפות של החיים הולך, מזל שהיה לי ג'ינס עם טיפה רווח, שלא היה צמוד לי, יכלתי ללכת, טלק. אני עם ג'ינס וטלק בפנים, בפנים, הכל כאילו חול, כאילו שמתי בים, הייתי בים. עשיתי ארמון טלק. נכנסים לסלינה, ממוצע גילאים 75 בערך. וואו, נכון! זה היה, הזיה, הזיה. יו, כולם גרושים גרושות. אבל כאילו גם מוזיקה של צעירים? לא, טכנו, הכל טכנו, טכנו או רמיקסים כאלה. שזה אני הכי לא אהבתי. יש 5 שניות של שיר, אתה בוא נה, זה כיף שיר וזה, ואז יש לך את טרנס שעה וחצי. תבין? קשור. שאני פחות אוהב את זה. אז אתה לא יכול לקרוא לשום דבר. טוב, מגיעים לשם. כמו שאמרתי, מלא מבוגרים, מלא זה. חם של החיים. בהתחלה המקום קצת בלזוז. אתה זוכר אחרי זה, התמלה, פוצה, אתה רואה אנשים מבוגרים. מה זה, פיליפינים, כיסאות וגלגלים. דברים הזויים, אתה רואה אנשים, יש את הקאט של האפר, נכנסים איתו. אנדרטייקר, מחזיק קאט של האפר, נכנס פנימה. זה חמתי. הדברים הזויים, אחי. וואי, הפיליפינים. הפיליפינים כובע יום הולדת. הדברים הזויים, יש את דברים, גמלים, גמלים, אני אומר, יש את דברים מטורפים. אז תספר את הסיפור עם הכוס. אני החלטתי שאני שותה כוס, אני כבר באילת. אני לא אוהב את הסיפור הזה. לא שתית הרבה לפני. אבל לא שומעים אותך, אתה מדבר. פעם הבאה אני לא יכול איתך כל הזמן ככה, להחליף איתך מיקרופון ככה, אתה עובד. אפשר, אפשר. אתה, אני. מי הביא את הרעיון של אולפני פיגי? אל תהיה חזיר. קודם כל אל תהיה חזיר, זה שאנחנו באולפני פיגי לא אומר שאתה צריך להיות חזיר. 3 מיקרופונים הוא רוצה לי. באמת, בושה. אין מיקרופונים יותר. כן, יש, איך קוראים לזה, זה כמו... יש שכר דירה לשלם. כמו שחסר אייפונים, כי זה כאילו לא מצליחים לייבא, לא מצליחים להביא מיקרופונים, כן. בטח ברמה כזאת, בכל זאת, יש פה רמה כבר. בקיצור! ספר את ה... קדימה, תמשיך את הציבור. סיפור של הכוס. חשוב שישמעו את זה. אני אומר, אני כבר באילת. אני רוצה לשתות... לשתות, מה, אני כבר פה. ואני סלח, אם מי שיודע, לא שותה באורה שלו משהו כלום. כן, הוא לא שותה ולא משהו. אז הוא לבד בסירה הזאת, מה שנקרא. זה לא על הבננה, כי לא היה לו כיף שם, בסדר. כוס.
אני בא לקנות קרוס, אמרתי, אתה עשי לי ערק לימונים. סבבה, עושה ערק לימונים. אומרת לי, 36. אמרתי, 36? לא, 66. אז היה, אז לא שמעתי את העוד 6. 66. אמרתי לה, תגידי, איפה המעם? בראשון זו 66, את פה בלי מעם. המעם לקחו אותו לסלינה. כן, כן. אז היה. עזוב. זיינו אותי, 66 שקל. וזה בכלל לא היה זה, אחרי זה ביקשתי חיזוק. זה היה חלש. אני אגיד לך מה, גם באנו שם, תעשי על החדר, לא עשו על החדר, אחי. אי אפשר לעשות על החדר. אי אפשר לעשות על החדר, לא. עכשיו, עשינו. ועם כוס. פלסטיק, קשיחה כזאת, לא כוסת פלסטיקה, יש לך קפצ'אץ', קשיחה כזאת, משום עליה שם של וודקה, לא ניתן חסות, לא נגיד את השם כי אין פה חסות. אתם רוצים חסות? דברו איתנו. כן, דברו איתנו. ואני מסתכל על הכוס, ואני אומר, על אפי ועל חמתי, קודם כל אני מסיים פה הכל כולל הקרח, אוכל אותו, ולוקח את הכוס הביתה. פה רשעתי כבר. ולוקח את הכוס הביתה. עכשיו, שתבינו, מזל שזה מצולם, כדי שאנשים יבינו מה אני עושה. צריך מודעות על דבר. תחשבו שאני שותה את זה, מסיים לשתות את זה, אוכל את הקרח, מסיים לשתות את הקרח, ועומד עם כוס. ככה, ריקה, 3 שעות. אבל לא רק זה. 3 שעות! אבל גם לא, זה לא קטע, זה החלטה. ואני עכשיו לא עוזב אותה, אני לוקח אותה הביתה. זה החלטה אמיצה גם, כל הזמן משמוע, אני רואה לוקח את הכוס. כן, אני כזה מתיין. כל שעה. עושה מסע ומתן עם עצמי, אני לוקח את הכוס. ההוא מחוק? אני לוקח את הכוס, אני אומר. איזה מחוק, לא הייתי מחוק. לא שמעתם אבל על לשתות לפני? לא, שתיתי לפני, זאת אגיד לך למה, כי הוא בא לשם גנה שניצל, אתה זוכר את השניצל עוני עם הציב שקלית השם? רגע, זה בסוף. אז זה בסוף? זה בסוף. נכון, נכון, נכון. עכשיו אני מסתובב עם כוס. 3 שעות. ואני משפשף. בין השלוש שעות האלה. בין השלוש שעות. אני זה לקחתי גם הביתה, שלא תיתן, גם את זה לקחתי הביתה. אני משתה מחזיר, ואני שפשף. אני שקורה בשלו. בין השלוש שעות האלה, אני אוכל להשתין. אני עושה דרכי. עכשיו זה מקום גדול. עושה דרכי, פתאום את מי, אני רואה את אוהד בוזגלו. אתה זוכר? רואה את אוהד בוזגלו, זה היה לפני... איך נכניס אוהד בוזגלו? ראיתי הבוזגלו. לא, זה היה בסי בכלל, אז הוא הכי מוקד. וזה היה לפני, אחרי שהם צילמו את האח הגדול, ההישרדות, עם איך קוראים לו? זוארץ. עם אסי זוארץ. זה היה אסי בוזגלו. אסי זוארץ. אני בא, רואה את אוהד בוזגלו, עובר, מסתכל, הוא מסתכל, אני עושה לו, יש שמועות שזכית. הוא עושה לי, והמשכתי. באמת היה שיחת נפש, זה לפני שהוא התחיל לצאת עם 800 בחורות, הוא יצא רק עם 400, ואני איך השירותים, זה עכשיו נהיה מעניין, אני איך השירותים עם הכוס, נכנס לשירותים, יש משתנה, משתין, והכוס, עכשיו אני עומד, ואני משתין ככה, והכוס פה ביד. טוב, משתין, פתאום מסתכל מישהו עליי, עושה לי, תגיד לי, יכול להיות שאתה משתין לתוך כוס? אמרתי לו, מה? ואז אני מסתכל שאני עומד ככה עם הכוס פה, הוא היה בטוח שאני משתין לכוס, אמרתי לו, לא אחי, אני לוקח את זה הביתה. מסתכל עליי, והולך. אותו בעדן, דרך אגב, זה ג'ו ביידן מסתבר בסוף. ג'ו ביידן, אתה ראית את הסרטון שלו, שהוא בא לאיזה ילדה, ועושה לה, what did you name? ואז היא עושה לו, לא יודע, אשלי, לא משנה. How old are you, 15? ואז היא עושה לו, וילדה קטנה, 6, ואז הוא עושה, סיקס? כאילו, הבלם! ואני אומר, זה בן אדם שאנחנו סומכים עליו שיגן עלינו. שמע, הוא אמר לדון. בן אדם שמתבלבל, ילדה, אתה רואה שזה ילדה? ילדה בת 6. כן. סיקס? הבן אדם בוגר כבר, מה אתה רוצה? זה לא גילאים, אחי. הבן אדם גר במשען של ארצות הברית, אתה לא יודע איך זה נקרא. גר במשען. יכול להיות שהבית הלבן זה משען הלבן. אתה מבין? הבן אדם משען. תקשיב טוב, הוא כבר לא רואה, לא יודע איזה יום היום. הוא בכלל מדברים איתו. הוא מדברים איתו. זה כמו החיקוי של ג'ימי טור בבורו של לילה. שאומר, שמה, היה משחק טוב אתמול בבאר שבע לסכנין במגרש בנתניה. אתמול בכלל היום כיפור, הוא לא יודע מה קורה. זה אותו דבר. אז אותו דבר, זה החיקוי, כן, לא אומר לך, זה לא קשור אליו ג'ימי, זה החיקוי. הוא לא באמת כזה. אז זה בדיוק אותו דבר, ביידן גם אמור נכון, אז אני יוצא עם אני יוצא עם, אתה יכול רק לרענן את זה, שנראה כמה כמה. את הבמפרס. את הבמפרס. ואני יוצא מהשירותים, ממשיכים עוד צעני עם הכוס עליי, ואז אנחנו מתקדמים לכיוון היציאה. עכשיו, אז אחד, שתיים בלילה, לא זוכר כבר איזה שעה הייתה. אני רעב, ויש שם דוכן. אמרתי, טוב, מה נמצא עכשיו באילת פתוח? אני לא יודע אם יש דברים פתוחים בחוץ. בדיוק. אז קניתי שניצלונים וצ'יפס. אתה רואה אותנו, ולא רציתי לאכול את זה שם, אמרתי, אני אקח את זה לחדר, ואני אוכל את זה בחדר. אתה רואה אותנו יוצאים. אני עם כוס, ואריזה של שניצלונים וצ'יפס יוצא ככה מהמועדון. כאילו זה בופה של החדרה. וכל מה שעניין אותי, כל מה שעניין אותי, זה האם יגידו לי להחזיר את הכוס. יש מקומות כאלה. נכון. כל מה שעניין אותי. עכשיו, אתה רואה שומרים כאלה, כוסים ענקים וזה.
מסתכלים עלינו מוזר, מסתכלים עלינו מוזר, אמרתי, זהו, לוקחים לקחת לי את הכוס, פתאום אחד דופק לידי, מה זה השפשפת הזאת? מה יש לך שם? לא, אמר לי. משהו כזה. לא, אמר לי, אגיד לך מה אמר לי. משהו עליך אומר את השפשפת הזאת. לא, עליי, תחשוב שאתם מוזרים. אחד יותר עם כוסות. כוסי שיצלוני רץ ככה כאילו הוא גנב ולא יודע מה. ואחד משפשפת. ואני הולך ככה כמו פינגווין. עכשיו הוא בא אומר לי, מה יש לך? למה אתה הולך מוזר? שתיים בלילה, תלך את הביתה. מה אכפת לך למה אני הולך מוזר? ואם נראה לי חש, אם עכשיו הייתי, לא יודע, גיבור מלחמה עכשיו. הוא שואל אותי, למה אתה הולך מוזר? ואני כולי הולך, בוכה, יש לי שפשפת. זה הסיפור. עכשיו אנחנו נעשה שאלה, ואז נספר עוד סיפור. ככה זה שהפודקאסט יודע מה הוא רוצה מעצמו. זה פודקאסט שיודע מה הוא רוצה מעצמו. נכון, סוג של... אז שאלה ראשונה, יש לנו את מירב מבית שען. אנחנו ביקשנו מהפייסבוק שלנו. קודם כל, תמשיכו לשלוח לנו דברים בפייסבוק, ודברים יפים. מי שאומר דברים לא יפים, אנחנו חוסמים אותו, זה חוק א' ב'. יש לי מסר לפייסבוק. תפסיקו לחסום לנו את הדף. תפסיקו כבר. יש לי מסר לפייסבוק, איפה להסתכל? איזה מהם? אתה, מה שווה לך? דונט. דונט, דונט. טוויטר, דונט. זהו, זה באנם, אתה מבין? באנם שמתבלבל, How old are you? אתה מבין? אומר להם דונט. דונט. לאן הגענו? יפה. אז תמשיכו לשלח לנו, ורק שאלות חיוביות, שאלות לא חיוביות, אנחנו חוסמים. נכון. מירב מבית שען. כן, מירב. שואלת. שלום סטיב ובנג'מין, אני מירב, ואני שומעת את התוכנית שלכם שנים, עוד מהתקופה של הפרק הראשון. וואי וואי, אדוקה, לא, מעריצה אדוקה, אחי. מאוד, שנים. זה לא מובן מאליו בימים האלה. רציתי לשאול, למה אתם לא מביאים את הדי הצדיק? הידוע, את הדי הצדיק הידוע, שייתן לנו דרשה, וקצת יחבר אותנו לדעת, ולא כל הזמן צחוקים של שניכם על דברים שלא נדע. אז קודם כל, קודם כל. סוף סוף קצת איכות בתוכנית. קודם כל מירב, נכון מירב, הנה. הוא פה. עשינו את מירב המאמצים. ידוע. היידה, היידה. בשביל להביא את הצדיק. עכשיו אתה יכול לצאת ימדה. סוף סוף, בשביל זה באת. תודה לבן. כמה פרקים יש לך גוד שאתה עושה מה שאתה לעשות. מיסטר חי גולן. אגדי. אגדי. אז טוב, זה לא כל כך שאלה. חזרה בתשובה. אבל הנה יש לי שאלה של יוחאי 27. או, אגדי. רגע, אבל מה עם מירב? לא, זה לא שאלה. היא שאלה למה אנחנו לא מביאים את עדי. הנה עדי, אם יהיה לנו זמן בסוף, הוא יעשה דרשה. כרגע יש לנו עוד הרבה דברים לדבר עליהם. מירב, דונט, אל תשרי אליי. דונט. יוחאי 27 שואל, היי סטיב ובנג'מין, שאלה ברשותכם לעדי. רציתי לשמוע ממך על המשחק הראשון שלך מול מכבי תל אביב, שאלו סרטון שלך לפייסבוק. האם זה הצחיק אותך ואיך הרגשת? אז קודם כל תספר מה זה ואחרי זה. שאלה מרגשת. טוב, לא יודע אם סיפרתי, אני לכאורה שוער כדורגל. תפסיק כבר להגיד לכאורה, אתה שוער כדורגל, פרגן לעצמך, אני שוער כדורגל. היית גם בהמון, איזה כמה, אתה היית בכמה קבוצות, הרי בהרבה קבוצות. הייתי, טוב, הרבה קבוצות, כן, אבל היית בהפועל תל אביב. נכון, אני מזוהה עם הפועל חדרה. חדרה, נכון, היה גם נכון. עכשיו הייתי אחרי בזמן, הייתי 3.5 שנים ומשהו כזה. וואו. עכשיו עשיתי את המשחק הראשון המדובר הזה נגד מכבי תל אביב, אז באמת זה היה סיפור מעניין, אני אספר בקצרה. אני הייתי יד השוער השלישי, והיה משחק שבוע לפני זה בקריית שמונה. טוב, אז אני... היינו עושים שלושה שוערים חימום, השוער שפותח, השוער שבספסל, ואני שהייתי השוער השלישי שאחרי זה הולך להתקלח, ואוכל אני נקייה ביציאה. עכשיו, לא אחרי זה נקייה, אבל כן הייתי ביציאה. בכל זאת, קריית שמונה מפחיד שם. אני חושב שאז... אני חושב שאז... שכבר אז התחילו לפנות שם אנשים, אבל בגלל נקייה, לא בגלל הטילים. אין חתולים... תגיד לי אגב, אתה תוכל לנגיע ברחוב שאין חתולים בו? אתה אומר, משהו מסוכן בו, איפה חתולים? יאללה, יאללה, תקדם. אוקיי, אז הגעתי לשם, אתה משחק טוב, אז התוצאה כבר לפי דעתי הייתה 1-1. טוב, פתאום השוער הראשון נופל, תופס את הכדור, נופל, נפצע. וואלה. טוב, השוער השני נכנס. לא משנה, השוער השני נכנס וזה הייתו בעיה, הוא לא היה מוכן, לא שם את הכפפות וזה, התעצבנו עליו, כי זה קרה כבר איזה משחק לפני. נכנס, בגלל שהוא לא היה מוכן, אז ראית כבר שהוא נכנס לא מרוכז. קיבל איזה גול שהיה באחריותו, הפסדנו בסוף 3-1, בסדר, הוא קיבל גול באחריותו 2-1, אחרי זה עוד גול 3-1, הפסדנו והכל, טוב, חוזר הביתה, אומר, יופי, בוא נה, ברוך השם, אני סוף סוף בספסל, פעם ראשונה בעונה, חודש ינואר, העונה התחילה באוגוסט, פעם ראשונה, ברוך השם. טוב, מגיע השבוע אימונים, אני רואה שבמהלך השבוע, אז הוא מתרגל הרכב מול מחליפי, המאמן, ככה זה עובד, ופתאום שם אותי, הוא נגיד שם אותו, ופתאום במחצית מחליף בינינו, זאת אומרת, אני הולך עם הרכב. פה חשבתי. אני טוב, אני אמשיך, אני לא חושב, אני אתעשה בשלי, בשלי. יום לפני המשחק הכניסתי לחדר מאמן, שוב אני מקצר,
אומר לי, שמע, אנחנו סומכים עליך, אתה בקושי טוב וזה, אתה משחק. עכשיו, תחשוב, אין לי שוער שלישי. זאת אומרת, אני הרי שוער שלהם הוא שחק. לפני יומיים. זהו, פתאום אני משחק. וטורף, שמול. מול מכבי תל אביב. בדיוק, נגד מכבי תל אביב. של איביץ'. של איביץ', זאת אומרת, הקבוצה, דרסה את הליגה. זה היה חודש ינואר, כבר חודשיים אחרי זה מהאלופים. הם דרסו את הליגה, לא הפסידו, בעונה מטורפת. כן. וקבוצה כאילו אחת הטובות של מכבי בשנים האחרונות. טוב, היה מרגש, אבא שלי מכבי, אתה עוד מכבי, כל הסביבה שלי מכבי, הופעה ראשונה בבוגרים, בליגת העל. טוב, הפסדנו משחק כזה 2-0, היה משחק משחק טוב, אבל היה קטע שתפס את העין, מה שנקרא. הרימו כדור מהצד, ואני יודע, הייתי בטירוף שלי כרגיל, כמו שאני באימונים. זה היה די בהתחלה של זה עוד שעה 0-0, כן. דקה 20 כזה. ואני כרגיל אוהב שריג בטירוף, באנרגיה, בשוקה. אז הרימו כדור, תפסתי, והחלוץ נתקע בי. עליי, פאול. אז מהאנרגיה, מהטירוף, הוא נכנס בשיגעון. כן, איתי שכטר, אני שאלת אותו לשכטר. ותבוא לפה, לא רק לפודיום. לא לפודיום. מחסני פיגי. פיגי, פה יש מקום. רק שתי רמקולים. מיקרופונים. מיקרופונים, כן. ואז... גם שני רמקולים. גם שיש פה הכל. יש פה שתיים, רק תגיע. רק שתיים, הכל בזוגות. הכל בזוגות פה. תיבת נוח. תיבת נוח, חבר'ה, פה באולם פיגי. נכון, אני ואת הזוג. שני מיקרופונים, שני שולחנות. שני שולחנות. אהרון שנרניה גם פה, דרך אגב. שני מחשבים, אגב. יש שני מחשבים. אהרון שנרניה פה. נכון? שתי גיטרות. שוגות, שוגות שהם נכנסו לטבע. ואם תחבט המור של שלושתנו ביחד, אולי יש לך שתיים, אולי. יאללה, אז... אז הגיע הרגע, תפסתי כדור, נתקע בי, ואני הייתי בטירוף האנרגיה, אז כשאתה קבל כזה בקעת, אתה עולה את זה בשיגעון. אמרתי, אני אדליק את הקהל, אדליק את עצמי, הצחקתי, יש, קפצתי, אמרתי בטירוף, כל הקהל כזה כסמחה כפיים. הוא כאילו תפס כדור די פשוט, מעביר. שכת הריף אותו, ואז הוא קם והתחיל לצעוק, אריה השואג, מה שנקרא. טוב, עמדתי פה, זה נראה. אתה יודע, כל התפיסה פשוטה. לא חשבתי יותר מדי. טוב, יום אחרי זה, מתחילים לשלוח לחברים, שבפייסבוק של המינלת של הכדורגל, עשו עליי כמו טיק טוק, אז כבר לא היה טיק טוק עדיין. עוד לא היה, לא. לא היה טיק טוק, זה 2018-19. כן. אז כאילו עשו עליי כזה כמו טיק טוק, שרואים אותי תופס את הכדור וכאילו צוחקים מזה וזה, מסתבטים. אז היה ככה, הסרטון מלא, שיהיו כל מיני הצלות גדולות של שוערים. כן, כל מיני הצלות גדולות. לא, רגעים גדולים בליגה. כן, אני זוכר. שערי אליפויות, שערי זה, כל מיני דברים טובים. ובסוף כאילו מסתבטים, אבל רואים תופס כדור וחוגג. ואומרים, יש רגעים, משהו רשמו, יש רגעים שגם את זה צריך לחגוג, משהו כזה. עכשיו מראים לך אליפויות מטורפות. זה ענק, שעשו לחמים. מראים לך. אשכרה עשו לחמים, אחי. בין לילה, בין לילה. אליפויות מטורפות. את הגול של שפיגלר במונדיאל. זה, ופתאום את עדי. וואו, תופס כדור. וואו, זה היה מצחיק. ואז פתאום שוכים בפייסבוק לחברים. אחרי זה, כשנהיה טיק טוק, העלו את זה לטיק טוק וזה. אז זה היה נחמד, זה היה מצחיק. קצת הכירו אותי יותר. זה היה התבילה הראשונה, החשיפה בתודעה. עוד אותה שנה גם שיחקתי נגד מכבי חיפה יותר מאוחר. זהו, הייתה עונה מרגשת, ואז שבדה התחלה, ושם התקדמנו. מדהים. ברוך השם. סיפור, זה מפורסם, בן אדם מפורסם. אנחנו נעשה עוד חסות אחרונה לפרק, חדשה, ואז אנחנו נעבור לעוד סיפור מעניין. רמז, שירותים. רמז צוללנים. רמז צוללנים. בסדר, אז יש לנו היום עוד פרסומת, היום. היום אתה ככה... הבאתי לך בנק, הבאתי לך כמובן פאמפרס, עכשיו מביא לנו אינטרנט. והם אנחנו עם האינטרנט המהיר של מזק. הלאה. הוא לא ייתן לי לעשות. איך אני יודע שהפרסומות עובדות שהוא צוחק, אם הוא לא צוחק, אני מוחק את זה. זה האישור, אמת. האינטרנט המהיר של מזק. רק במזק תקבלו אינטרנט החול מניוקי מהיר. וזה לא החול בלוח, שזה אחר. החול מניוקי. החול מניוקי. כמה? כמה מהיר אתה שואל, נכון שאני עושה אין בולט? אז הרבה יותר. וואי וואי. תוכלו להוריד את הנטפליקס שלכם, את השירים שאתם אוהבים, את הסרט שאתה אוהב לראות, אתה שם, שלא נדע, הסרטים שאתם אוהבים לראות, החבר'ה בגיל שלכם. דונט. מזק מבטיחים להיות הכי זולים בשוק. איך אתה שואל הם הכי זולים בשוק? בגלל שהם היחידים! אז אין מישהו יותר זול מהם. אם כבר אינטרנט, אז רק מזק. דרך אגב, תגידו שסטיב ובנג'מין, שזה אנחנו, שלחו אתכם, ותקבלו 2 מגה בייט גלישה ל-15 דקות הראשונות שלכם. מה, אתה מזל 15 דקות? זה הרבה. זה עמוד. זה הרבה. אפשר לראות, אתה שעמד, אתה יכול להיות 4 סרטים. גם 2 מגה זה 2000 קילו בייט. בדיוק. וואו, וכאילו כבל ליד קדמית. אז יאללה, תעשו חיים, מזק, הכי טוב, כי הוא היחיד. זה אני. היידה, אחלה, תודה מזק, תודה רבה. היחידים בשוק הבשבשים, חבר'ה, זה אחד הימים שהוא התחיל להתחזק, הוא אמר לי, תשמע, בוא נעשה שבת ביחד, ונשמור אותה.
סבבה, אמרתי לו... למרות שזה היה לפני. אמרתי לו, אין שום סיבה שלא תעשה את זה. הבן אדם תמך בך לאורך כל הדרך. מה זה כבר לעשות שבת בשביל הבן? אבל בדיוק. זה היה לפני שהתחזקתי. שדח, זה היה לפני. אני אומר, זה היה לפני, זה היה כאילו ממש ממש בהתחלה. זה היה ניצנים. כן, זה היה ניצנים. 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 למה חלומות הם עושים? כמה שרציתי להיות חזק, נפלתי לסרטים. מכל ראשון, מפגש נגד גמילה, יצא לדרך. אז אמרתי לו, יאללה, סבבה. הוא בא לישון אצלי, כמובן. לא ישנו כפיות, הוא ישן לנו מזמון. באתי ברגל, דרך אגב. ואמרנו את השבת, ברגוע, וזה. אנחנו לים, הליכה ארוכה בים. כן, אנחנו נעשות הליכה בים, אנחנו גרים ליד הים. המרגש. אנחנו נעשות הליכה ליד הים ככה, היה סבבה, היה נחמד, וזה. אכלנו צהריים, הוא יש לו את האוכל ציפורים שלו, אני אכלתי נו שהיה. רגע, מה זה אוכל ציפורים? מה אתה אוכל? נסורת קצת, נסורת. אוקיי, במסורת. במסורת, בבמפרס. בבמפרס. אני חושב שהבמפרס שלי זה היה מלא אחרי נסורת. לא, אבל באותו שבת אכלנו משהו רבה, אופן. עשינו מתנות, אחזינו סיום מתנות. כל מיני דברים. תמשיך לסיפור, נגיע לעיקר. טוב, הוא אוכל את האוכל שלו, וכמובן שאחרי זה הוא צריך להתפנות. הוא אומר לי, תשמע, אני אחי להתפנות. סבבה, הוא הולך להתפנות, ואני בחדר. עכשיו, השירותים הם פה, והחדר שלי... פה, זה שירותים מקלחת. לא צמודים, צמודים. גם החדר שלי הוא ממד, אז יש קירות עבים. תסביר לאלה שאולי לא רואים, זה צמוד אחד לשני. תעשתם מהידיים, הוא לא יכול לראות. אלה שאולי לא רואים את הסרטון. לא, זה לא צמוד, צמוד. זה אחד על השני. כן, אחד על השני, אבל יש קיר עבה. כן, כן. טוב, עכשיו אני שומר שבת, אני מסתכל על זה, אנחנו שומרים שבת, זה טלפון כלום, אני מסתכל על ספר, ועובר עוד 10 דקות, עובר רבע שעה, ועובר עוד 10 דקות, ואני אומר, מה קורה? ואני מתחיל לשמוע, אני מתחיל לשמוע, כל שניית הניאגר מופלת. עוד לחיצה, עוד לחיצה. עוד לחיצה. והבית רועד, כן? אמרתי, מה קורה פה? אמרתי, מה קורה פה? פתאום הצדיק יוצא. עכשיו, אבא שלי ביום שבת יש לו תנוחה אחת, שהוא יושב על הספה ורואה כדורגל ולא זז. גם אם אין כדורגל, שיושב ורואה. הוא יוצא, מסתכל ימין, הוא רואה את אבא שלי, ולא יודע, ומובח ומגחך. שומע אותו כזה. הוא בא לחדר, עושה לי, בוא רגע, בוא. ומחזיק חפיסת נייר. חפיסת נייר ענקית. ביד. קילו ניירות. קילו ניירות. ואני אומר, מה קרה? בוא, בוא רגע, בוא, בוא. נכנס לשירותים, גוג ומגוג. המים, עוד שנייה נשפחים החוצה. הוא אומר לי, כוח, מביא לי את הפסן נייר, אני רואה נייר עם חרה. אני עושה לו, מה עשית פה? מה עשית? הולך, זורק, עולה את הנייר, זורק אותו בשירותים השניים בבית, מוריד את המים. יש לי אחרי זה מה להגיע. מה עשית? מה אני אעשה? השירותים שלך לא טובים. קטסטרופה, מה זה לא טובים? לא, מה זה לא טובים? זה בחיים לא קרה. מה אני עושה? אצל אבא שלי, מה אני עושה? השירותים סתומים, אבא שלי. אבא שלי לא מגיב. רגע, בוא נגדיל, תקשיב, היינו בשירותים, שמע, כי אתה מסיים את הדברים שלך, מוריד את המים, פשוט. אתה לא חושב לפני זה, רגע, זה סתום לפני, סתום אחרי. מוריד את המים, מה אני שומע? עכשיו מסכם, מה זה אמור את המים? עכשיו, אם הייתי יורק על המים, יורק אני, זה היה יורד יותר מהר. זרם חלש, מה זה חלש? אני אומר, אם הייתי בוחד מאוד פנימה, לקלף בצל, דומע בפנים, זה היה יורד. תקשיב, זרם, לא ראיתי זרם כזה. זה הוויכוח. אני אגיד לך מה, למה, מי מפעילים את הזרם? יש אוגר שרץ על הגלגל, ובשבת הוא לא עובד, זה אסור. הוא לא עובד. אז איך נשאר את המים? זה לא נכון. אז תמשיך את הסיפור, אוקיי. אבא שלו ישר, היה ציוד הצלה. אבא שלי. אבא שלי התחיל לחשוב על תוכנית הפעלה, מה לעשות. פתח שם, אתה יודע, יש את הסיכות עם החבלים, נכיר את זה שאתה מחבר? שעושה סיכות ואתה מחבר את החבלים. כן, כמו ב-FBI. כן, בדיוק. התחיל לחשוב על תוכנית פעולה. ב-SBC. הביא כבר את החליפה צלילה, אמר אני אכנס. וואי, אתה רואה את זה, אבא שלו יוצא עם סנאפירים כמו סופרמן. שנורקל על הפנים. איפה בעיה? קודקוד 5. עכשיו, לאט לאט המים יורדים, לאט לאט לאט. אז אמרתי, טוב, בוא ננסה עוד פעם, אני לוחץ, עוד פעם נהיה כזה. אמרנו, טוב, רק פומפה, עכשיו אין לנו פומפה. בסדר, במוצא שבת, מה נעשה? אבא שלי כבר, באמת, כבר בא לי עם החליפה צלילה, בסוף לא עשה כלום. כמעט נגמר החמצן, שער באתי עם החליפה. ניסה שם לאיזה... הוא מתקשר לרמטכ"ל, יש לי שוב כניסה. ניסה שם לחפור... אין לי שוב כניסה. צדר הקטע הזה שנראה את... עומדים על הגבול של השירותים. את המסך, שלא יחבל לנו, שנראה כמה זמן יש לנו. עומדים על הגבול של השירותים, יש לי שוב כניסה, אין לי שוב כניסה, מה קורה? קיצור, בסוף יצא השבת, כל השבת השירותים היו סתומים. וואי, וואי, וואי. אני יוצא את השבת, אני אומר לו, טוב, אני אלך לקנות פומפה. פתאום מה הוא עושה לי? לא, אני צריך ללכת לסבתא שלי, אני הולך. הלכתי לבנת לקנות פומפה. הייתי צריך לפתוח לבד את השירותים.
הוריד אותי שם, שלח אותי לקנות פומפה לבד. התכוונתי מהורים שצריך לקחת אותי, מה אני אעשה? אני צריך ללכת לסבתא, לבקר אותה. מה אני אעשה? קיצור, זה מה שעשיתי ביום שבת, פתחתי שירותים, אז תודה רבה לך. בבקשה, אני חושב שכל אחד, מה שהוא מביא על עצמו. אם אתה בא ושם אוגר שאחרי לך על המים, זה מה שיקרה לך. על המים, בסדר, זה הוויכוח, הוויכוח כל הזמן. מה שאני זוכר זה שהוויכוח, זה או שהשירותים שלו גרועים, או שאתה... זה לא או, זה שירותים גרועים. חרבודה אבל השירותים שלו. אני עשיתי משהו טבעי, משהו טבעי, אין לי שליטה עליו. אתה יודע מה? הקהל ישפוט, אנחנו נעשה מפגש מעריצים עם הקהל. במולדת 10 שלנו. אנחנו נעשה מפגש מעריצים עם הקהל, וסבתא שלי תבוא, ואולי גם סבתא שלך, ואולי גם סבתא של בן. ויש שם, דרך אגב, חליפה צלילה למוסגרת כבר מוכנה. בדיוק. ואני רוצה שאנשים יאריכו את הנות שלך ויבינו למה אני צודק. או, אתה צודק, אתה צודק. ואני אומר, נביא גם את הניאגרה, שאנשים יראו את המים. זה חשוב. אנחנו נעשה סרטון, אנחנו נצלם לכם. עשינו הפוחלט. ואני רוצה שאנשים יריחו את הנודים שלך ויבינו שאני צודק. אני אגיד לך מה, זה לא פשוט. אתה יכול להביא אנשים לטראומה כזאת. זה לא פשוט, אתה לא יכול לעשות דברים כאלה. אנחנו לא נביא אתכם נודים, זה הבדיחה. Don't, זה לא אמיתי. זה לא אמיתי. אנחנו לא רוצים להפחיד את המעריצים שלנו. אבל תבואו, החליפה הצעילה שם תהיה ממוסגרת, אני אגר ממוסגרת. הכל אפשר לבוא, לראות, להריח, לטעור מי שרוצה. יש שם קוקטיילים וצ'ייסרים, אנחנו באמת נראה מפה. יהיה אירוע מעניין, אני שומע, זה רגול עוד שנתיים, אנחנו מרגילים אותו הרבה זמן כבר. ויש יום הולדת 10 שנים. לא, סליחה, שנייה, אני יוצר איציק אמזלג. אנחנו פה בלייב. לא, אנחנו פה בלייב. והוא כותב... לא, והוא כותב, לא, סליחה, אני לא מוכן לדיבור הזה. הוא כותב, בנג'מין, דבר יותר, לא שומעים אותך, למה יש לך ריח של קבנוס? אני לא מבין איך אתה מריח אותו קודם כל. קודם כל, וסליחה, זה למי שיש בעיה שאני אוכל קבנוס, למי שיש בעיה שאני אוכל קבנוס, זה בעיה שלו. אבל ראיתי תגובה של יוחאי פה, שהוא רשם על השירותים, אתה רוצה להכיר אותה? אני חושב שתכיר אותה, חשוב. הוא אמר, בתור אינסטלטור. בתור אינסטלטור? זה הוא מצד הצדיק. לא, לא, זה... שהוא יצא. הוא אומר, בתור אינסטלטור מתמחה, שנה רביעית לתואר. וואי, וואי. יש זרמים בבניינים חדשים שהם באמת חלשים יותר, אבל זה גם תלוי בכמות הנייר ששמת. לפי הכמות נייר שאתה מספר, אם גם עוד נשאר אחרי, יכול להיות שהבעיה... יכול להיות שבקיצור, אין תשובה, הוא אומר, יכול להיות שהבעיה זה בכמות נייר, ויכול להיות שבאמת הנייגר החלשה. טוב, יוחאי, תודה רבה לך. לא, יוחאי או אביחאי, איך אמרת? יוחאי. לא, בכל זאת, מתמחר, עוד לא הגיע לרמה של מקצוענות, אז הוא יהיה את התשובה. אבל זה לא יוחאי, תמשיך לעבוד קשה. לומד רק 4 שנים. רק 4 שנים, יש לך עוד 7, זה לא כזה הרבה. אבל אני חושב, בסוף זה לא מקצוענות. לא, זה יותר מרפואה. נכון. אתה יודע מה זה רפואת אוגרים? מי אפילת את המים? זה רפואת אוגרים, זה לא פשוט. נכון, צריך לדעת גם לטפל באוגרים, לטפל בניאגרה. ולחבר, צריך לחשוב שארבע שנים זה רק הרפואת אוגרים, עוד 7 שנים זה כל הניאגרה. איך המים עובדים, להיות כשף מים, אחי, זה לא פשוט. נכון. אבטר, אתה חושב כמה לקחת להיכנס למצב אבטר, זה לא פשוט, אחי. הרבה שנים של עבודה. אנחנו, בגלל שאנחנו פודקאסט מכובד, מאוד. פודקאסט עם מגוון רחב של מעריצים. גדול מאוד. אז החלטנו להביא לך מתנות. וואו. מתנות, כן, אופה. מי שנמצא איתנו בלייב, בפייסבוק עכשיו, ו... נראה לי חסמו לנו את העמוד עוד פעם. לא, לא, אין סיכוי. אה, לא. תפל בזה רגע להגיד איזה משהו. אני חושב להגיד, תפל בזה בינתיים. כמו זה, קירש? אני חשוב לי להגיד שבאמת אנחנו מאוד שמחים שבאת אח שלנו. אה, תענו כמו שלי, תודה רבה. ואנחנו כל אורח, הנה, שתדעו גם אתם במצלמות פה, כל אורח שבא, אנחנו מביאים לו מתנה. די. כל אורח שבא אנחנו מביאים לו מתנה. יאללה, נו, אז מה? אז יש לנו פה מתנות מרגשות שהן לא ספונסרד. איפה אתם? אבל יש לנו מתנה ראשונה, שהיא עץ רחני. די, היא לא מאמין לך. המרכז לצמיחה פיננסית, מבנק תפחות על המצח. ויש שם מה לטפוח, יש שם מה לטפוח, חבר'ה. שמים יד על השקל, בבקשה. די. הנה, בבקשה. תראה לי את זה, תראה לי. וואו, שמים יד על השקל, כן. אבל לא שמים. מה, זה יפה מאוד, תודה רבה, מרגש. אוי, כיף. יש לנו... אומר לכם את האמת, היום בתפילים ביקשתי שיהיה מתנה מיוחדת, ולא יכולה שזה מתיקה, אבל... יש לנו פה עוד מתנה, אני חושב... עוד אחד? עוד מתנה שאני חושב שבנג'מין באמת, וואי, זה מאוד אישי, לא? הוא מאוד מתרגש, הוא מאוד מתרגש. זה חיתול של במפרס? יש פה תמונות פורטרט של בן. לא מאמין לך. ביי, זה חתום גם. שיו, אני לא מאמין. תראה, זה חתום, ו... נכון, הוא נראה כאילו עשה דוסה, אבל לא. לא, לא. יו, גם זה האורגינל, אחי, זה הצילומים האורגינל בכלא שטה, אני בהלם. יו! זה לא כלא שטה, זה כלא שמה, אתה מטורף. שמה, אתה משוגע לחלוטין, אתה מטורף. שמה, אני בהלם. זה גם עוד שהיה לי שיער, צילמתי את זה. וואי, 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 זה מרגש. ומתנה אחרונה ממני לפחות, יש לבן. אין לי מקום בכיסים. פודקאסט המתנות. אבל לא יהיה לנו מתנות אחרי כך. טוב, תביא מתנה אחרונה. מה, זה סנטה קלאז של הגויים. לא, אבל זה מתנה שגם קשורה לסיפור הקודם. בגלל ששמע, כולנו יודעים שמה שהיה חסר לאבא שלי זה ציוד צלילה, אז יש לנו פה.
משקפת, משקפת. היידה! וואו, בוא למרגש! צוללן! זה המשקפת. יום! שבזכותה אנחנו הולכים... אבא, אני אביא את זה יותר מאוחר. מה אתה רואה את זה? אני אביא את זה בסופש. בוא למרגש! תראה לי, זה האורגינלי של שלום ג'וניור? כן, זה חתום גם. אתה רואה? יואו! זה שלום האורגינל. מה, אני באלף. הוא חתם לך. הוא חתם את זה אצלי. הוא ראה עכשיו. חבר'ה, גם זה יהיה במולדת 10 שלנו. תבואו, זה יהיה מוסגר, בעזרת השם. בלי נדר. בוא נעשה, מרגש, תודה רבה. כן, תנות יפות. אני הייתי בוכה פה אם היה אכפת לי מכם, אבל זה באמת מאוד כיף. תודה רבה, בוא נעשה. זה ממש מרגש, תדעו לכם, וואו. באמת היה שווה את הטיפייה לבוא לפה, באמת. בוא נראה, וואו, משהו שאתה רוצה לשאול את עדי, אני כבר מכיר אותו יותר מדי טוב. משהו על דת, דרשה, דרשה, זה מילה דבר תורה. רגע, רגע. אוקיי. האמת שבאמת מעניין, איך החלטת פתאום ככה להתחיל להתחזק עם הדת? להתחזק? או, זו שאלה טובה. אני אעשה את זה בקצרה, כי זה ארוך ואין לנו זמן, וגם ככה הבטריה פה זה מחובר לשלט של ה-YES, אז זה עוד לא תגמר. אז לאט לאט. סבבה, אם אנחנו עוד 10 אנחנו ממשיכים, אין לך לפעול טלוויזיה, אין טלוויזיה. הם לא יודעים מי חוזר, מה קורה, כלום. אז תמיד הייתי מחובר, סתם מברך על אוכל מאיזה כיתה חץ, מחובר, אוהב את השם. באמת? אני לא זוכר את זה. כן, כן, בכיתה חץ לימדו אותי בכדורגל חברים לברך, לא יודעת תמיד לברך נכון, אבל הייתי מברך פשוט. תמיד אני מחובר, אוהב, תמיד חלמתי באמת כילד, להיות בבית כנסת, תפילין, דברים כאלה, חלמתי, אבל לא היה מי שידריך אותי, זה לא מהבית שלי. והתחלתי להניח קצת בתפילה של בחדרה, בצבא קצת, התחלתי להניח צעד, כאילו תפילין. אחרי זה עם הזמן התחלתי להניע באופן קבוע, זה כאילו כל פעם תפס תוצאות צעד עוד צעד. אחרי זה דוד שלי הביא לי תפילין. פתאום יום אחד חברים שלי שחקתי איתם בפורטנייט, תמיד כל שישי, בעוונותיי, ואמרו לי, היה לי חברים שומרי שבת, אמרו לי, שמע, אני הולך בכנסת, ביי. אמרתי, בוא נבוא לגלל אותם בכנסת, ביי שיש לי פה שרק עכשיו. טוב, יום אחד הלכתי, דוד שלי הוא כאילו גם, הוא היחיד שדתי זה במשפחה, ואמרתי, יאללה, אני אלך איתו. הלכתי איתו פעם אחת, זה השבוע לפני פסח, לפני עוד 3 שנים נראה לי, ואמרתי, אני אלך איתו. הלכתי פעם, פעמיים, שלוש, קיבלו אותי יפה. בסדר, אתה מגיע לבית כנסת, אתה בא בהתחלה, רק בשישי בערב באתי בהתחלה. התחלתי לבוא, נהניתי כל פעם, כל פעם, כל פעם. אחרי זה התחלתי לבוא גם בשבת בבוקר. וכל פעם זה מתקדם, מתקדם, וזה שומע שיעורי תורה, דברים כאלה. זאת אומרת, הבסיס של ההתחזקות שלי דווקא בקורונה, פתאום קפצתי שיעורי תורה בפייסבוק. אין לי מושג איך, באמת. השם כיוון אותי, כאילו, לא היה לי שום קשר לזה לפני. טוב, שומע שיעורים ומתחיל לחזק, ואז רציתי להתקדם, להתקדם. אתה שומע שיעורים, לומד מה זה, איך זה. מבין שזה האמת. עכשיו, אמת יש אחת, שצריך לחקור אותה. אני חושב שאני חוקר, רוצה לראות שזה זה אמיתי, זה אמיתי, זה לא אמיתי, זה נכון, זה חרטה, זה כפייה, זה לא כפייה. מה קורה פה? מה... יש איזה משהו, בוא נחקור אותו. אני לא יכול לציין אחרי 120 ולא יודעת מה קורה. אמרתי, אני אבדוק. אם זה אמת, תענוג, אם לא, לפחות בדקתי. ואני יכול להיות מצפון נקי. בדקתי, ראיתי שזה אמת, אהבתי, התחזקתי, התקדמתי. וזהו, וברוך השם, אני עכשיו שומע תורה מצוות, עושה המקסימום שלי, נהנה. וזהו, אתה רואה באמת התחזקות בכל עם ישראל, בטח במצב הזה עכשיו. וזה כיף לראות, כיף לראות. ברוך השם. אבל אתה רואה, זה... אי אפשר לדעת כף פעם, אחי, יש אנשים שנעים לך הכי רחוקים, והם בסוף נעים הכי קרובים, יש כאלה הפוך, שהם הכי קרובים, פתאום משתגעים וזה. חייב להגיד לך שמה שאני אוהב בקטע הזה אצלך, זה שאתה גם שומר על כל הערכים, כי כאילו מבחינתי, אתה בן אדם, זה לשמוע, לעשות באמת דברי תורה וזה, זה מאוד חשוב. אבל גם אדם לחברו, זה באמת ככה, זה האישו מבחינתי. שבאמת, שזה מצווה, באמת. זה הכל אין כל, שמע, בתורה יש הכל, כל המוסר, הסיפורים הכי יפים יש בתורה, אתה שומע רבנים איזה אינטליגנציה רגשית הייתה להם, איך הם שמו לדברים הקטנים, איך הם עשו משהו גדול, ביזו את עצמם, רבנים גדולים, כדי לא לבזות מישהו אחר. יש אין סוף סיפורים, סתם סיפור אחד ששמעתי השבוע, שהיה באמצע התפילה, מתפללים, וזה מישהו, כאילו, החזן עצמו בא להתארח על הכנסת שהוא לא רגיל אליו. אז הוא בא להתארח שם, ובבית כנסת הזה לא שרים, כשמקריאים זה אשכנזים, אני לא טועה, אז הם לא שרים את זה, כאילו מקריאים את זה, בלי מנגינה. טוב, אז עכשיו, הוא יודע את זה, כבר חזן גדול, הוא היה שם כמה פעמים, טוב, פתאום באמצע התפילה הוא מתחיל לשיר בקולי קולות, כאילו במנגינה, שזה לא, כאילו, לא אסור, אבל לא נהוג. בקולי קולות, כאילו, אנשים מסתכלים עליו. אשכנזים הכל נמוך. מה זה? הכל, אצל אשכנזים הכל נמוך, הכל רגוע. כן, זה עניין של מנהגים, אתה יודע. כי אסור לעשות רעש. בתור אשכנזי אני חושב שזה נכון. אבל לא כולם כמובן, כן? זה עניין של מנהגים. שקט בבקשה, תרגוע. אדוני, אני אצבע אותך. אני משכני. אתה מבין? אז אסור לעשות שם מנגינות. לא עושים שם מנגינות. פתאום מתחילים מנגינות, וכאילו זה בדיוק הפוך. שמתחילים לתת לה להגיד לו, לרמוז לו כבר, להגיד לו, הלו, תרגע, מה קורה פה? נגמר התפילה, ניגש אליו הרב של בכנסת עצמו. אמר לו, תגיד, למה באת? למה שרת שירים? אתה יודע שלא עושים את זה כבר, זה לא פעם ראשונה שלך פה. לא מתאים. אז הוא אמר לו, אל תספר לאף אחד. כשכולם יפללו, אז אלה, כולם מסתכלים ישר.
לכיוון ההיכל, בעצם לכיוון ירושלים. אז איפה שכולם מסתכלים, מעמיק קדימה, בן אדם מבוגר. והוא תראה, אדם מבוגר, איפה לא שולה בצרכים שלו. אז הוא ראה, הוא קולט שהתחיל לברוח לו וזה, והוא לא, שברח לו, כאילו שאנשים מתחילים לבוא, לעזור לו לנקות. אז הוא לא רצה שאנשים יתחילו להסתכל ולראות מה קורה שם. אז הוא אמר, אני אעשה איזה משהו, שיבזה אותי, הוא יעשה משהו. אני אעשה פדיחות. אני אעשה פדיחות, כדי שכולם יסתכלו עליי. בזמן הזה יסתכלו עליי, יסתדרו, ינקו שם את הכל, ואף אחד לא ישים לב. אז זה סיפור קטן, מדוח אין סוף סיפורים של מי שהולך בדרך של התורה, הוא מתחיל להסתכל על האחר הרבה יותר. הוא מבין שאנחנו נמצאים פה בעולם לא בשביל עצמנו. השם דואג לנו, אנחנו נדאג לאחרים, נעזור לאחרים, ניתן לאחרים. אין פה עניין של כבוד, הכבוד זה בלוף. תבין, הכבוד, מה זה כבוד? מי נותן לך הכבוד? זה איך אתה רואה את זה בעיניים שלך. הכבוד הכי אמיתי זה ללכת בדרך של ישר, של מוסר, של לבוא לעשות טוב לאחרים. תעשה טוב לאחרים, אחרי זה מי שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. אתה מרגיש את זה שאתה רואה את הטוב? בהרבה, בטח. זה מפתח את החשיבה, את הרצון לעשות טוב לאחרים, לתת לאחרים, להגיד מילה טובה. יש הרבה דברים, אין סוף כאילו נושאים בקטע הזה של, לעשות טוב לאחר. כל התורה, המהות שלה זה לעשות טוב. בכל, אין משהו רע בתורה. יש אנשים, אתה יודע, בכל מיני, כמו, כל בן אדם, כיפה, בלי כיפה, זה, חשוב, זה תחפושת. בסוף מה יש לך בפנים? אנחנו יודעים כיפה וזקן ולעשות דברים לא טובים, ואדם הפוך, בלי זקן, לעשות דברים כן טובים. אז זה לא או זה או זה. זה מות שניהם ביחד. כן. גם עושה דברים טובים, כאילו, נהיה בן אדם טוב, אבל זה לא פותר אותך מתורה ומצוות, ולהפך. זה שתורה ומצוות, לא מה שאתה עושה, מה שאתה רוצה, וכאילו, אתה אומר, אני בשם השם עושה דברים. זה איזום מסוים, כמו הכל בכלל. וגם מי שהולך בדרך התורה, הוא בסוף זה שגם יהיה לו את המידות הנכונות. כי יש מלא חוכמה בחוץ, וחוכמת גויים זה משהו חשוב, גם פסיכולוגיה וכל מיני דברים, לראות ולקרוא ספרים, שזה מצוין. אבל יש חוכמה בתורה, של אינטליגנציה רגשית בעיקר, שאין במקומות אחרים. אז זה הדבר שהכי לקחתי ממנו. לא, לא, זה יפה. אני נהניתי לשמוע את זה. כן, אני שמח, תמר לשמוע. וזה באמת, זה כיף, רק ליטור, הבן אדם לא צריך לחזור מ-0 ל-100. יש סקאלה ענקית בין כביכול חילוני, שאין דבר כזה, לבין חרדי, דתי ממש. יש סקאלה ענקית בהתחלה עד הסוף. אתה לא צריך להיות לא צריך בהגדרה מסוימת. אתה צריך לבוא, לעשות את המקסימום שלך, להתחבר, להיות טוב, ללמוד מהתורה מה שבאת. גישה נכונה לחיים, לעשות את המקסימום, לשמור על איזון, בכל מיני דברים. תהיו אנשים טובים. בדיוק, תעשו טוב. זה המסר שלנו, תהיו אנשים טובים. לעשות טוב לתת. אתם רואים באדם שאפשר לתת לו, תיתנו לו. אתם רואים לפרגן. יש אנשים קשה להם לפרגן. נכון, נכון. יש אנשים, הנה, זה פרגון, אתם רואים? זה חשיבה לאחר. זה אח. זה אח שלי זה. אני אגיד לך מה. זה אח שלי, הקמנו ביחד שתי אחרי, הקמנו ביחד את פיגי הפקות. זה מה, זה מרגש. שברנו את הקופת חזיר. אני נמצא פה. את הקופת חיסכון של החזיר שברנו. אנחנו יושבים פה בלייף, מה, אני רואה, זה מרגיש את זה. הבעלים של המקום קוראים לה מיטל, דרך אגב. אנחנו פשוט הרמנו לה פה בטירוף את העסק, הבאנו לה פה מגוון רחב של פודקאסטים, שלא עלו ולא יעלו. כן, אבל בעלת בית היא מיטל, אנחנו פשוט נכנסנו שותפים, היא הביאה לנו 10% וקבנוס. באמת, קבנוס, בגלל זה הריח, דרך אגב. באמת, כן, בדיוק. אני גם הריח, אחרי שאתם רואים את זה, אני גם הריח את זה. אבל מה שאתה אמרת, אני מאוד אוהב, זה מאוד נכון, אני אוהב את זה. אני אוהב בעיקר את העניין הזה של החשיבה החיובית. כן. והחשיבה הטובה, זאת אומרת, לראות את הטוב בדברים. אתה מבין, זה כמו שאתה אומר לעצמך, אני שחקן כנראה, אתה לא שחקן כנראה, אתה שחקן כדורגל. כן. זה היתרון שלך, זה החוסקה שלך. אל תצטנע מדי. כן. אתה מקצוען. לא, זה גם לא תצטנע, זה גם להרים, אפשר להרים לעצמך ב... ברור, לא, בגלל שעובד קשה, ולחשוב חיובי, ולדבר חיובי גם על עצמך וגם על אחרים. אפשר לקחת את זה למקום הדתי, אפשר לקחת את זה למקום, כל אחד משהו מאמין, בקיצור. אנחנו לא פה פודקאסט דתי, ואנחנו גם לא פודקאסט חילוני, אנחנו פודקאסט, אנחנו לא שמאל ולא ימין, אנחנו מרכז. אנחנו פודקאסט ונהנים. מרכז שוסטר, נגיד. שוסטר. דרך אגב, רוב ילדותו הוא העביר במרכז שוסטר, ואת רוב חייו. על הרולר בלייץ, הרבה. תראה, אין לנו עוד הרבה זמן, אבל אני אומר כאילו, בוא נעשה איזה סיפור אחד אחרון. יאללה, משהו מרגש. יש לנו או מברצלון, אני אתן לך כמה, ותגיד לי מה אתה רוצה להתעשה. אפשר לנו או מברצלונה, שזה הסיור בקאמפ נו עם התמונה. מה? אחי, מה אתה מטורף? ברור שאת הזכוכית עם הבעל דיזיקה. על השנייה. מה עוד, מה עוד? אבל זה לא סיפור שלי ושלו. אני רוצה שתגיד גם את הכותרות, שאנשים ידעו שיש הרבה מה לספר עוד, שיש טעם שלו. יש עוד מלא סיפורים, אתה כנראה תצטרך לבוא לעוד פרק. זהו, שיהיה טעם שלו. אז יש לנו סיפורים מברצלונה. יש לנו סיפורים מברצלונה, שזה עם הקאמפ נו והתמונות. אוקיי, ומה שהיה בסוף. יש את המוכר מטריות. אגדי. יש את העקיצה בלרוחה. יש את הסיפור...
תזיז את המסך שנראה כמה נשאר לנו, כי אנחנו, יש לנו גג שעה ואחרי זה מייפים אותנו. יש לנו את הטיול עם טולדו עם הנסיעה מאורגנת, יש את הפיצה בפיצת, יש עם הסיפור נפיחה של הבעל הדירה שלכם. זה אני כבר נשמע כדי לשמור מה עשו. זה, סבבה, זה נבטל. יש את זה שאתה שופך קפה, יש את זה שהוא מוציא זכוכית. אוהו, זה סיפור שלו. זה מה שאני אומר. אתה היית גם באותו. לא הייתי, אני יודע לך. תכף הסיפורים שלנו, זהו, יש פה עוד כל מיני סיפורים שלו. בוא נספר סיפור שקשור... אני רציתי את הסיפור שאמרת עם האור, את המוכר מטריות. אוקיי. כן, סיפור יחסית קצר, אבל אחלה סיפור. טוב, אני בסתם... אין לנו במילה הרבה זמן. כן, ככה באורך הרבה חיים. אז היינו בברצלונה. היינו, או הרבה תוכן. אבל היינו בברצלונה, אני בסתם, זה היה ב... לפני שהתגייסנו. לפני שהתגייסנו, 17, 16, משהו כזה. 2016, נובמבר 16, היה לי יום הולדת, סגרנו את זה תוך כמה ימים, זה בקצרה, היה מרגש, זה ספונטני. היה לי בדיוק חופש בכדורגל, עברו לי באמצע שבוע, נהיה להולכים, ואנחנו לברצלונה. טוב, הגענו מהרכבת, היה גשם שם. כן, באנו מהרכבת התחתית. היינו מהרכבת התחתית, אתה יודע, עולים שם, חזרנו בזמן, לא יודע איפה היינו שם ברכבת, עולים למעלה, מבול של החיים. עכשיו אמרנו, נלך, לא נלך. אני בתור חובב גשם ידוע, אמרתי, בוא נוציא כדור. היה לנו כאילו, המרחק מהמלון היה איזה 600 מטר. כן. ואתה אומר, אין לנו מטריה, ומבול. ומי יחכה עכשיו, אני רעב. כן, או שרצים בטירוף, או שמחכים שיגמר גשם, והגשם לא נפסק. לא נפסק, והבול חזק, ואני אומר, חלום שלי, תוציא כדור, תוטש בגשם עכשיו, אתה לא מאיים עליי. אבל, אז אמרנו, מה נעשה? היה לנו מטריה אחת. אמרתי לך, תיקח את זה, אני זוכר, היה לנו מטריה אחת. הייתה חצי שבוע, אמרתי לך, קח אותה אתה, ואני ארוץ, כי אני אוהב את הגשם, אני בא לרוץ בגשם, אני אלך בגשם גם. טוב, הורים שלוש, ארבע, ועולים. טק, עולים את המדרגות, מתחילים לרוץ, פתאום מישהו צועק לנו, אנחנו עולים את זה, עולים את המדרגה, עושים סיבוב לכיוון הזה, פתאום צועק לנו, לא מבינים מה אומר. כבשה בובו. לא מבינים מה אומר, שי, מי זה? אני אומר לו, מה? כבר בטירוף, לא יודע מה להגיד, איזה שפה, מה? קוניצ'ווה? הוא אומר לי, אתה לא יודע מי זה, הוא מתחיל לנצוק עלינו. הוא צועק, אבל צועק מוקצה. ואני הייתי בטוח שנפל לי משהו, ואני מסתכל. ואני אמרתי, מה הוא רוצה? כשאתה הולך באותה תקופה, אני לא יודע כבר איזה יום בברצלונה, אתה הולך ברחוב, כל שנייה מישהו בא אליך, קופי שופ, אחרי סמים. מה הוא רוצה ממני, המוזרים פה? אז נראה לי זה אותו אחד, הוא מתחפש לכמה דברים. והוא מתחיל. עושה את המשמר, התחפש לעץ, הכל, רק הרב שלמו לו כסף. אז הוא עומד שם עם מטריות, אחרי זה קלטנו מה הוא רצה. הוא עומד שם מטריות, ועכשיו פול גשם, והוא עומד עם מטריות שם. בחוץ, כן. כאילו, ביציאה של הרכבת. ואז אנחנו חוזרים, והוא צועק, ואני והוא רצים בטירוף. אנחנו מתחילים לרוץ, ואז אני התקעתי, אמרתי, לאן אני הולך? אני הולך לשמוע מה הוא אומר, אולי שכחנו משהו, או שאני ממשיך. אומר לו, וואט? אני מתקרב, ואני עדיין לא שומע אותו, וואט? אני חוזר, רץ, אתה יודע מה לעשות? בסוף רצנו חזרה, התחלנו, רצנו חזרה למלון. רצנו למלון. אחרי זה קלטנו בדיעבד, שהיה לו מטריות. לא נכון. אנחנו רצים. ואני רואה אותו מנופף עם מטריה. מטריה, כן. והוא צועק עלינו, ואני צועק עליו, תעזוב אותי כבר! ורץ, אחי, בטירוף. אוי, מצחיק. וזהו, הוא עושה מקור לנו מטריה. כן, אחרי זה הבנו שהוא רצה לנו מטריה, כי בגלל הגיע שהוא רצה לנו מטריה. אני יותר שהוא גנב לנו כסף. זהו, אני מדברים שנפור, משהו, ישר הגענו, התחלנו לבדוק את הכיסים, אני אומר, זה היה מצחיק. סיפור אחרון, באנו, הגענו, אכלנו עם הגלידה, זהו, זה, ואנחנו מסיימים. הגענו ברצלונה, אמרנו, טוב, בוא נתפרע, מה נאכל, נלך לאכול גלידה. שראינו באינטרנט. באים לגלידה כזאת, שזה כמו בתאילנד, שהם אומרים לך, אתה בוחר אוראו וקינדר, ומוכים לך אותו, ועושים לך ל... עם שתי ספאצ'ות כאלה, אתה תתן לברביצה כזאת? קיצור, באים לשם, עומדת מישהי מטר וקרקר. וואי, משהו עזיה. מבועלת, סקנה מבועלת כזאת. משהו עזיה. בת 60 מבועלת כזאת. היא הולכת בשטיח, היא נעלמת, היא הולכת לגוד. אנחנו עושים לה, וואן, זה, קינדר, זה, האי... עם כובע, יש לה את הכובע שפים הזה, אבל אחד שנופל לצד, והיא כולה נראית ככה... כמו אקורדיון. ענק עליה בשלוש מידות. היית את זה בקרקל, יש לך כובע ענק. ענק עליה בשלוש מידות, היא מתחילה לעשות זה, ואז היא מתחילה, היא שמה את הקינדר, את האוראו, ושופכת את התרכיז הזה, ומתחילה לחצוב ולא מצליחה. כן. והיא תראו אותה ככה... כי מה הקטע שזה, זה כאילו נהיה... אז כאילו, היא שמה את זה פלוטה קרה כזאת, כן. והיא לא מצליחה. והיא מביאה גר... מוציאה זהב. מביאה גרזן מאחורה. פעם, מתחילה לשבור את זה, מתחילה לשטח. ואז היא מתחילה לעשות העיגולים. כל העיגולים נשברים לה. כל העיגולים, היי, זה...
לא מצליח לעשות את זה. תוציא העיניים לאנשים ברחובות. ואני נקרא, אני נקרא, ואני רק זורק הקיצות. גם יש את הסיפור, פעם הבאה אנחנו צריכים לספר עם הללוש. זה הללוש בכלל, אבל זה לפרק, לא, אנחנו לא נספיק, אנחנו בשעה כבר. וואי וואי, זה רעות. מתחילה לחצוב את זה, ועדי כל שנייה שלא נדע, וואלי, מול הפרצוף שלה. שלא דיבור את הכתף. בוא נעזור אותי. ואני מת, מת מצחוק, יוצא החוצה, די, אני לא יכול, די. אנחנו עובדים, כל חנות זה היה ככה בספרד. אנחנו אומרים, אני זורק משהו מצחיק, הוא יוצא החוצה ואנחנו לצחוק וחוזר, כי הוא לא תשאיר לצחוק מולה. אני לא מבינה מה אנחנו רוצים, והיא מנסה לעשות, היא משפחת אל השפחת אל האף על עדי. מתחילה לי את הגבה. אתה רואה את עדי ככה. אימון שוערים. אימון שוערים עם שפחת אלים. בסוף מביאה לו את זה אחרי מאבק ואיזה רבע שעה שחיכינו שם. הזרת שלה נשארה בפנים בתוספת. זה הטעים אבל. אז זהו, אני שואל, הוא משלם, אני טועם ביס. הוא אותם ראשון. אמרתי, אני אקריב אותו. עזוב, מגיל, אני אומר, יאללה, אני נותן לו לטעום ומצלם אותו. אני הייתי בטירוף, כי רציתי את זה, כל כך הייתי באינטרנט. הוא חיכה. ונותן לו את זה, ההוא בא, אוכל. יש לזה תיעוד. יש לזה תיעוד. דרך אגב, מי שרואה ביוטיוב, אני מוסיף את זה אחרי הסיפור. גם את זה וגם עוד מה שרציתי שתוסיף, אני לא זוכר מה זה היה. אולי את המים, אתה יכול להוסיף את המים של... של החגיגה אחרי התפיסה. אני גם את זה אשים, אשים הכל בסוף. הגש אותי. קיצור, הוא בא, תואם את זה, אני אעשה לו, נו, איך? ככה, כאילו תקי את זה. מה זה? מה זה? וואה, ואכלתי זה בסוף, כן? אבל זה... אבל זה שמה, זה טעם של פעם, אחי. משהו קטסטרופה. כמו כמובן החסות החדשה שהצטרפה. עוד אחת? אין לנו, מי נבינות, זה היה הפרק קודם, אבל אנחנו חייבים לסיים. אני רוצה להודות לך שבאת, אתה תצטרך לבוא עוד פעם, אין מה לעשות. אנחנו נסיים פעם אחרונה עם נותני החסות שלנו, Pampers. With the Bumpers. מזכירים לכם לרשום את הקוד, מי שלא זוכר שילך לשמוע מההתחלה. רגע, לפני שמסיימים אבל, אני רוצה שנעשה שיר קטן, אם אפשר. אנחנו תכף נעשה, אני אסיים רק את המבצע. ומי שעושה את הקוד, מה הוא מקבל? הנחה על המגבון הראשון! ומשלוח חינם. אז יאללה, רוצו על זה, תודה רבה לפאמפרס. פאמפרס. שטאמפרס. פאמפרס. ואת הבן שלי. היית? הוא אהב את מה שהוא עשה.